לא. התחלנו לעסוק בשבוע שעבר בסוגיה כבדה וחשובה שעוסקת בכל החיים התרבותיים שלנו וגם בחיים הרוחניים שלנו. יש בעולם הנפשי כוח דמיון מאוד חזק, במיוחד בדורות האחרונים. עוצמת הדמיון גואה, שלא לומר שכולם חיים בסרט, אבל הדמיון הוא מאוד מאוד חזק. עולם הדימוי והתדמית והכאילו, ההשתקעות בספרות, מדיה, קולנוע, תיאטרון, גיבורי התרבות, גיבורי העם, הם אנשים שהם אנשי דמיון, שכל מה שיש להם זה רק דמיון מאוד מפותח ומאוד עשיר. צריך להילחם, וצריך גם להציב משהו חיובי. צריך גם לנסות לייצר את האלטרנטיבה החיובית לאט לאט של הדמיון. כמו שכותב הרב קוק באורות הקודש חלק א' עמוד ר' למד ב', בנפש האדם יש דמיון שמלביש את השכל. דמיון שתפקידו לתת לבושים, לתת עטיפות, דימויים, משלים, שעוזרים לעכל בחיים, בנפש, ברגשות, ערכים שהם מופשטים, עקרונות עליונים. הדמיון נותן לשכל, לאמת, ברק, דיוק, דברים יותר בהירים לנו פתאום. הידור נוצץ, נותן לו עושר. עיקרון מקבל עכשיו המון המון דוגמאות והמון הופעות בחיים, בכל מיני נושאים. זה יכול להיות ספרות, זה יכול להיות שירה, אנחנו רואים בתנ״ך ובחז״ל הרבה שימושים. וכל מה שהוא לנאותו אינו חוצץ. כל מה שהוא בעצם הופך את השכל ליותר נאה. יותר נאה, יותר מתקבל, יותר מתאים, יותר קל לעיכול, הוא לא חוצץ, הוא לא מפריע. אבל המותר מזה, מה שלא עוזר לשמש את עיכול העולם הרוחני. מה שלא עוזר לספוג בתוכנו ולהעשיר ולהרחיב בצורה יפה את עולם האמת, המותר מזה יוצא כבר מסדר הקדושה. כיוון שאין אור השכל שורה בו כלל. דמיון שאור השכל לא מנחה אותו, שהוא לא מחויב לעולם רוחני אמיתי, אין בו, הוא יוצא מסדר הקדושה. יוצא מהסדר, ודבר שיוצא מהסדר הוא מזיק. אנחנו נמצאים בעולם של סדרים, וכשמשהו יוצא מהסדרים הוא כבר מזיק, ונעשה שד משדי, כך לשון הרב כאן. שדי, אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, והשתמש גם בשם שדי, שם שמהותו צמצום. שדי, משהו שאומר די, כי יש אמת גדולה וצריך קצת לפרט אותה, להדגים אותה, להמשיל אותה, לצמצם אותה לפי אמת המידה האנושית שלנו, לתת לנו כלים להכיל אותה. שדי, יש יוד בסוף, יש חוכמה, יוד אות החוכמה, הוא מחויב כל הכוח הזה, כוח שבא להניק ולהעניק, אבל אם מנותק הדמיון מהחוכמה, נעשה שד ממקום שדי. דמיון שיסודו בקדושה, השקפת העולם שלו תהיה קודש. יהיה אז ספר, יהיה אז שיר, תהיה אז יצירה או אומנות כזאת או אחרת, תהיה אז יצירה חברתית, תקשורתית, נפשית,
שהיא כולה קודש. היא כולה תורה שלמה. כל שנה אנחנו מעוררים את הדברים, כי כנראה צריך תמיד לעורר אותם. יש עולם שלם שמחכה לנו. מחכה להשקפת עולם של קודש, עולם של דמיון. ומחויבות גדולה מאוד יש לנו לאט לאט ליצור ולעודד יצירות כאלו. דמיון שיסודו בקדושה, שהשקפת עולם שלו קודש ותורה שלמה, וחותם השכל הטהור תמיד טבוע עליו. הרב משתמש בו בביטוי חותם שכל טהור טבוע עליו. ראינו בפעם הקודמת שבניהו בן יהוידע, איש גיבור חיל, איש אמיץ, מצליח ללכוד את מלך הדמיונות, השמדי, שבתוך השם שלו נמצא שד ושדי, אבל גם אמא. והוא, כשהוא רוצה לתפוס אותו, הוא שם עליו חותם, שדה בשושילתה, יש לו איזה שושלת, ואומר לו, שמע דמרם החלך, יש שם עליך. חותם השכל הטהור טבוע עליו, ואז הוא יכול להתעלות. הוא יכול להיות שותף, לעבוד ביחד עם החוכמה העליונה בזוהר טהרתה. הדרך ארוכה. הדרך מאוד ארוכה ומאוד מפותלת. בדרך אנחנו צריכים ללמוד את יתרונות והחסרונות של הדמיון. להכיר אותו קצת יותר טוב. הוא כוח מאוד אינטואיטיבי, הוא כוח מאוד מהיר בנפש שלנו. הוא כוח מאוד שקשה לשים לב אליו מרוב שהוא עובד כל הזמן. צריך קצת לפרק אותו לגורמים, לראות מהם היתרונות של הדמיון, מהם החסרונות שלו, באיזה דברים הוא יכול להועיל, באיזה דברים הוא יכול להזיק. קודם כל להכיר את מרכיביו. רק אחרי שנכיר את מרכיביו, נוכל אולי גם לגייס אותו לאט לאט לברכה ולטובה. כוח הדמיון עלול להיות מאוד מאוד מזיק. הולכים בבנייהו בן יהוידע והשמדי בדרך. יש פה דרך מאוד מאוד ארוכה. זה לא דרך קצרה. יש פה הרבה שלבים והרבה תחנות, הרבה מה ללמוד על עצמנו, על חיינו, עד שנגיע לארמונו של שלמה המלך, יש הרבה הרבה תחנות. כי גם כשנגיע לארמון, לא מיד שלמה ישתמש. גם הוא צריך לעבור כמה תחנות. זו דרך ארוכה. אבל לא בגלל שהיא דרך ארוכה, לא צריך לבצע אותה. צריך ללמוד לאט לאט ולהכיר את המרכיבים השונים. ובדרך הם דבר ראשון נתקלים בדקל ובבית. והשמדי מתחכך לו בדקל והדקל מתרסק. מתחכך לו בבית והבית מתרסק. הדמיון שוטף את חיי החברה. הדמיון משפיע מאוד מאוד עד כדי כך שאפילו תכונות טבעיות שבתוכנו, אפילו ישרות טבעית שנמצאת באדם עלולה להישבר. יש תכונות ישרות, היגיון בריא, יושר של נפש, יושר של מידות, דברים פשוטים, טבעיים. עלולים להתרסק ולעוף לכל עבר בגלל דמיון ששוטף את החברה. דברים פשוטים של כבוד הבריות, דברים פשוטים כמו ענווה וצניעות, דברים פשוטים כמו אמת ולא לומר מה שלא, דברים פשוטים כמו עזרה הדדית, כמו כיבוד הורים, כל מיני דברים מאוד פשוטים טבעיים שאמורים לצמוח בנו בישרות בטבע, כמו עץ דקל. שצומח ישר, טבעי, באופן טבעי הוא צומח ישר, לא צריך לסרגל אותו ולא צריך לשים עליו בנאים, באופן טבעי יש שם לולב שצומח ישר בדקל. אבל אפילו הדברים הישרים בנו בטבע, עלולים להשתבש לגמרי.
כשהדמיון מכה. הדמיון שהחברה שבויה בו. לא רק שהוא יכה את הטבע, הוא יכה גם את היצירות האנושיות הבסיסיות ביותר. היצירות הכי פשוטות שבן אדם בונה, משפחה. ילדים, מסגרות פשוטות של חיים, של תבניות החיים האנושיות הפשוטות. אמנם זה לא הטבע האנושי, אבל זה יצירות אנושיות מאוד פשוטות, מאוד מתבקשות. גם בהם דמיון יכול לפורר לחתיכות. בתים נהרסים. בתים נשברים בגלל דמיון מופרז. דמיון מופרך. דמיון שאין לו שמץ של אמת. בתים נשברים. מה זה איש ומה זאת אישה, ומה זה זוגיות ומה זה ילדים, ומה אתה מחפש באיש ומה אתה מחפש באישה, ומה הוא עושר ומה היא הצלחה, ומה היא שמחה ומה מדברים. אבל לאט לאט כשאנחנו הולכים ומכירים, מודעים, מפתחים מודעות לעוצמתו האדירה של הדמיון החברתי, אנחנו גם יכולים לאט לאט לנסות להקדים תרופה למכה ולהיזהר, ואפילו לאט לאט להיכנס לתוך הדמיון, קצת לעובי הקורה. כי אחרי שהוא מעיף דקלים לכל הרוחות ובתים לכל הרוחות, הוא מגיע ליד איזה צריף קטן. ושם גרה אלמנה, לבדה. והיא יוצאת אותה אלמנה מהצריף ומתחננת לפניו. לפני השמדי, מתחננת על הצריף שלה, שלא היא תתחכך בו, אל תחכך לי את הצריף הזה. והיא מצליחה לגרום להשמדי להתכופף, ברגע האחרון לזוז טיפה מהבית, ואפילו יש בו איזה עצם שנשברה. הכפיפות הזאת יצרה לו איזה שבר קטן בעצמו. ועל זה הוא מביא פסוק במשלי, לשון רכה, תשבר גרם. יש לשון רכה שיכולה לשבור את העצם. אישה אלמנה, אין לה בעל. הבעל, מי שאמור להביא לבית קצת יותר את המימד השכלי, אישה אלמנה יש לה רק רגשות. היא נטולת הדרכה, נטולת כותרת, אין לה שם. אלמנה מלשון אלמוני. היא חיה חיים שהם רק רגשיים, רק רגש יש. והבית שלה הוא צריף, הוא מאוד מאוד חלש, כשיש רק רגש בחיים, הוא הרבה יותר עלול לפורענות. כי הרגש והדמיון עובדים ביחד. ואם רק הרגש יהיה כאן, ושכל לא יהיה, אם נהיה בחינת אלמנה, אנחנו הרבה יותר מועדים לסכנה של השפעות הדמיון. הדמיון מכה בעולם הנשי הרבה יותר, כי העולם הנשי הוא רגשי יותר, ובכל אחד מאיתנו יש רגשות עזים. הדמיון מניף מהר מאוד את הרגש, ככה זיק קטן וכבר הרגש רץ קדימה, מספיק שהוא יצר לו איזה תמונה אחת, ציור אחד, כתבה קטנה, איזשהו משהו מאוד מאוד קטן וכבר הרגש אף או לכאן או לכאן, או שהוא מתלהב או שהוא שונא, מאוד מהיר, הוא לא בודק. הוא לא שואל שאלות, הוא לא מאזן, רגע, אולי זה רק צד אחד, יש צד שני, אולי הראית לי תמונה חלקית. הרגש, כשרק הרגש נמצא בגזרה, הוא שפוט של הדמיון. הוא מועד מאוד מאוד לסכנה. וטוב שנדע את זה. האלמנה יוצאת ואומרת, אני בסכנה. הרגש אומר, אני לא, זה לא טוב לי. אני צריך יותר להיזהר. העולם הרגשי, הפן הרגשי בחיים שלנו, צריך להיות עוד יותר ועוד יותר מודע בראש ובראשונה לדמיון. וזו אולי העבודה הראשונה שנדרשת מאיתנו. קודם כל לדעת מה בנפש שלנו הכי מועד לפורענות. החלק המועד ביותר לפורענות זה הרגש שאין מעליו שכל. הוא יכול ללכת לכל עבר. הדמיון יסחוף אותו לכל הכיוונים. והרגש שמתחנן,
מתחנן על נפשו. בשביל לשמר רגש בריא, רגש טוב בחיים שלנו, אנחנו צריכים לשים הבחנה, לא לתת לדמיון להיות זה שמנווט את העולם הרגשי שלנו. יש פה פעם ראשונה שאנחנו קצת ממדרים את הדמיון, קצת פוגעים בו. לשון רכה תשבר גרם. משהו בעצמיות של הדמיון פתאום, לאט לאט, רגע, מה הגבולות שלו? איפה אתה אמור להתמקם? זה לא טוב שתתמקם יותר מדי עם הרגש. כי דמיון בלי שכל, שישר פונה לרגש, זה המצב שבו אנחנו רואים את החברה. זה מהר מאוד, מאוד מהיר. הבזק קטן לפה, הבזק קטן לשם, צלילים קטנים כבר יוצר אסוציאציות, הרגש כבר רף למעלה. הוא כבר או שונא או אוהב, או בעד או נגד, בלי לבדוק. הוא כבר משייך את עצמו מנטלית לאיזשהו מקום, הוא כבר רוצה להיות חלק מסחף רגשי חברתי, והכל דמיון. שום ברור, שום דיון רציני. אדם שחס על עולם הרגשות שלו, אדם שחס על עולם רגשותיו, צריך להיות, לפתח מודעות לנקודת תורפה הזאת. הרגש צריך משמר, לשמור מאוד מאוד על העולם הרגשי שלנו. לא כל כך מהר להיסחף רגשית, אחרי כל תדמית ודימוי כזאת, כזה או אחר. וכשאנחנו מתחילים לאט לאט בצד הראשון הזה, טיפה קצת להיכנס לתוך נפשנו ולבודד, אנחנו מצליחים לאט לאט גם להכיר קצת יותר לעומק מה כן תפקידו של הדמיון. כשמבודדים דבר ומעמידים אותו ומבינים את שהוא ישות בפני עצמה ולא נותנים לו להשתלט על כל האישיות, אז לאט לאט אפשר להבין מה כן מקומו, מה כן תפקידו, איפה נקודות היתרון שלו, איפה נקודות המעלה שלו. זו דרך, זו דרך ארוכה. הגמרא מספר עד הרבה תחנות שצריך לעבור בה. תחנות של מודעות עצמית. תחנות של למידה על עצמנו. בדרך הם רואים שני אנשים שטעו בדרך. איש אחד עיוור, סמיה, וקטאי באורחה, טועה בדרך. והשמדאי עוזר לו, אסקה לאורחה, עוזר לו לחזור לדרך חזרה. אחר כך הם רואים עוד אדם שטועה בדרך, שיקור, רב ידיו הקיץ בתוכה. וגם אותו השמדאי מחזיר לדרך, אסקה לאורחה. בגמרא תגיד בהמשך שהשמדאי יסביר את מעשיו לבניהו, ויאמר שאותו עיוור היה אדם צדיק, מכיוון שהוא אדם צדיק אני רציתי לעזור לו, ואותו שיקור היה אדם רשע, וזה שעזרתי לו זה לרעתו. דווקא זה שעזרתי לו זה דווקא בדיוק מה שיפיל אותו בפח. זאת אומרת שיש דברים שהדמיון יכול לעזור לנו בדרך, ויש דברים שהדמיון יכול להפריע לנו. אנחנו לפעמים עיוורים ולפעמים שיקורים. מה זה עיוורון? כשאנחנו רואים דבר, נמצאים איתו במגע ישיר, הכל ברור לנו, כי רואים ושומעים, אז יחסית קל לקבל החלטות נכונות. אני רואה, מה אני רואה, פה יש דבר, פה, החושים מתפקדים, מספרים לי על המציאות, אני יכול לקבל החלטות. הבעיה שהרבה פעמים המציאות היא לא ברורה לנו, היא לא חד משמעית. לא רואים דברים ברורים. הרבה פעמים המציאות לא ידועה, ואנחנו סוג של עיוורים. כי המציאות לא מספיק ברורה לנו. המציאות החומרית, המציאות החברתית, יש לנו התלבטות על איזה נושא, ואין לנו מספיק נתונים. הדמיון יכול לעזור מאוד. כמו שהדמיון בכלל בחיים, עוזר לנו להשלים תמונה חסרה. גם כשהעין לא רואה, היא יכולה לדעת משהו. כן? אני יכול לדעת שעוברת פה עכשיו מסעית,
לא ראיתי מסעית, אבל שמעתי רעש מסוים, והרעש הזה מזכיר לי בדמיון מסעית, ואני כבר יודע שיש מסעית מאחוריי. יש לי נתונים בלי שראיתי, אני משלים נתונים על סמך הדמיה, השוואה. זה דומה לזה, הקול הזה דומה לקול של זה, אז אני יודע נתונים. אז אני יכול להשלים ולקבל החלטה. חלק מעולם הרוח, חלק מעולמה של תורה, חלק מעולם תיקון המידות, חלק מעולם בעניין האישיות, הוא להשתמש בדמיון. להשתמש בדמיון בתור משהו שיעזור לנו לדמות מילטה למילטה ולהשלים את החסר ממקומות אחרים. זה חשוב מאוד. יש לדמיון תפקיד חיובי ראשוני, והוא השלמה של דברים שאין לנו לפנינו ממקומות אחרים. הדמיון עוזר לעיוור לחזור לדרכו. כולנו עיוורים שלפעמים טועים בדרך. אין לנו נתונים. אנחנו לא רואים נכונה את המציאות. הפרשנות שלנו למציאות לא נכונה. אפשר וטוב וצריך להיעזר. שם היה דבר כזה וכזה, והיה שם ככה. זה דומה. אני יכול להשוות ולהשלים. ככה פוסקים הלכה? ככה עובדים על האישיות? אני זוכר שפעם אחת הייתי בסיטואציה כזאת וכזאת, ואז זה לא היה לי טוב. ועכשיו זה מזכיר לי, זה דומה. אני צריך לשים לב עוד פעם. במקום זה היה דווקא מאוד מוצלח. אני זוכר שעשיתי ככה וככה, וזה בנה טוב את האישיות שלי. אז אני יכול להשלים תמונה וללמוד מהגלוי על הנעלם ומהעבר אל ההווה. צריך הרבה להשתמש בדמיון של השוואות, כדי שהוא יעזור לנו להשלים נתונים לקבל החלטות. אבל יש דמיון שיכול להטעות את האדם בדרך גם. הוא כאילו מחזיר אותו לדרך, אבל הוא מטעה אותו. יש אדם שיקור. זה לא אדם עיוור, זה אדם שיקור. שיקור, כל העולם דומה לו כמישור. שיקור הוא זכוח דעת. שיקור הוא לא אדם לומד. שיקור הוא אדם בתוך העולם שלו משוכנע בעצמו לגמרי. גם הדמיונות שהוא ידמיין, הם יהיו דמיונות של שיקור. אדם שהוא זכוח דעת, שהוא חושב שהכל בסדר והכל מצוין, כל עולם הדמיון וההשוואות שלו והאסוציאציות שלו יהיו לרעתו. כי הוא ישווה לפי השכרות, הגאות שבה הוא נמצא. אוי, עטרת גאות שיקורי אפרים, אומר הנביא. יש סוג של זכיחות דעת, של גאווה, של איזה הכל טוב, הכל מצוין, אדם כל כך בוטח בעצמו, שכל הדמיון שהוא יפעיל וכל ההשוואות והאסוציאציות תמיד יהיו מקולקלים ומעוותים. אסור לאדם להיות שיקור, שיקור מהצלחה, שיקור ממחמאות על עצמו, שיקור מתחושת אני ואפסי. אסור לאדם להיות שיקור בדעתו יותר מדי זכוח דעת, כי אז בוודאי שכל הדמיונות שלו יהיו דמיונות מעוותים. ממשיכים ללכת בניהו בן יהודה והשמדי. הם נפגשים עם חתונה, חדוותה. הכנסת כלה מרבים בשמחה מאוד, אומר רש"י. שמחה עצומה, הכנסת כלה. והשמדי בוכה. ובהמשך בניהו בן יהודה ישאל אותו, למה בכית? היינו בהכנסת כלה מאוד שמחה, היה חתונה מדהימה. למה בכית? כי אני יודע, אומר השמדי, שעוד לא הרבה זמן החתן ימות, והכלה תישאר זקוקה לייבום, והיבם קטן, יצטרכו לחכות הרבה שנים, עד שהוא ייבם אותה או יחלוץ לה. אז היא תהיה בעצם עגונה הרבה הרבה זמן. רק כשאני רואה את כל זה, אז בכיתי, כי ידעתי לאיפה החתונה הזאת הולכת. הם רואים אחרי זה עוד אדם,
שמבקש מהסנדלר לתפור לו נעליים חזקות, טובות ואיכותיות, שיחזיקו 7 שנים. והשמדאי צוחק. וכשהוא מסביר אחר כך לבניהו למה הוא צחק, אז הוא אומר לו, תראה, הבן אדם הזה שבוע עוד לא יהיה פה. אז הוא מכין נעליים 7 שנים, עוד שבוע הוא כבר לא יהיה פה. שתי סיפורים קצת קשים. אני מודה שהשבוע הרבה הרבה שברתי את הראש, ואני לא יודע אם הצלחתי. הראש נשבר, אבל אני לא יודע מה יצא. אבל מה שמאפיין את שני הסיפורים האלו, זה קטע של עתיד, הווה ועתיד. כן, החתונה הם שמחים, הם לא יודעים מה צופן העתיד. גם האיש שמזמין נעליים לשבע שנים, הוא מתכנן על העתיד, והוא בעצם לא יודע מה יהיה בעתיד. הדמיון שלנו, יש לו הרבה נטייה לחלום. לחלום, לנסות לעסוק בעתיד. נטייה מאוד מאוד חזקה של הדמיון האנושי, לעסוק בעתיד. הדמיון מטריד אותנו מה יהיה בעתיד הרבה מאוד, מדאיג אותנו לפעמים. שלא לומר, לפעמים הדמיון אפילו מפחיד אותנו מה יהיה בעתיד. ואם יהיה ככה, ואם ככה, ואם זה לא יסדר, ואם זה כן יסדר. ולפעמים הפוך, הדמיון רוצה כבר לצייר את העתיד, אני אהיה ככה וככה. אנחנו משקיעים בלי להרגיש הרבה נפח של זמן, הרבה נפח של דברים שמסתובבים לנו בראש, בחלומות, בתכנונים, לא תכנונים שכליים מדויקים, אלא מאוד כאלו אבריריים על העתיד. מפתחים ציפיות, מפתחים תקוות, כל מיני חלומות. הדמיון בקלות נושא את רוחנו אל העתיד, ואפילו אנחנו נהנים מזה לא פעם. שזה הנאה כזאת, הנאה נפשית כזאת, שהאדם בורח קצת ונותן לדמיון שלו לשוטט אל העתיד. לפעמים יש אנשים שקולטים את זה כדבר משמח, לפעמים יש אנשים שקולטים את זה כדבר שמטריד ומדאיג ומפחיד. לפעמים צריך להגיד לדמיון, בוא נתרכז במה שלפנינו. לפעמים העובדה שאנחנו עסוקים בעתיד, כי הדמיון מושך אל העתיד, והוא מאוד לא מדויק, מונע מאיתנו להתעסק עכשיו בהווה שלפנינו. במשימה העכשווית, עכשיו לעשות אותה בשלמות. אם אותם אנשים שהכניסו קלה בשמחה עצומה, היו עוסקים בדמיונות של מה יקרה, האם הם יחזיקו 4 שנים, אולי לא, אולי כן, רגע, אולי לא הם מצליחים לשמח חתן וקלה. בחורים שיבואו לשמחת חתן וקלה, ובכניסה לאולם יציבו לפניהם עכשיו נתונים. כמה אחוזי גירושין יש בארץ? כמה אחוזי אלמנות ואלמנות? כמה בתים לא מצליחים להתקיים? כל מיני דברים כאלו. ישברו להם את כל ה... טוב, מה אנחנו בעצם משקיעים פה עכשיו בשמחה? סטטיסטית יכול להיות שבכלל חבל על הזמן. אנחנו בהרבה דברים בחיים, אסור לנו לתת לדמיון יותר מדי לעסוק בספקולציות עתידיות, כשיש לפנינו משימה ברורה עכשווית בהווה. והשכל צריך להשתלט ולומר, זה עכשיו מה שלפנינו, אין לדיין אלא מה שאינו רואות, וזה מה שעושים עכשיו. עכשיו אני יכול ללמוד תורה. מה יהיה אחר כך ואם ועכשיו, מה לפניך? בוא תתרכז פה בעכשיו. יש לך תפילה לפניך, תרכז עכשיו בתפילה הזאת, שפה עכשיו. יש לך משימה ביטחונית, חברתית, לא משנה מה. ואם ואחר כך, ואולי זה לא יצליח בכלל, ומי אמר ש... יכול להיות. אומר לנו הרמח"ל במידת הזריזות.
שאחד הדברים שמונעים מהאדם את הזריזות במעשים טובים, זה הדמיון שעסוק כל הזמן בדאגת העתיד. הוא לא מסודר, זה לא ידע. אומר המחל, אם זה שכל, בבקשה. אם זה שכל, אם יש שאלה שכלית שאתה צריך להתמודד איתה, מצוין. אבל אם זה לא נושאים שכליים, זה אולי ככה, ואם דמיון שממציא סכנות, דמיון שממציא חששות, או דמיון שיוצר אשליות, שמזיזות אותנו מהעיסוק בהווה, יש בדמיון תכונה שעלולה להוציא אותנו מהעיסוק בהווה. בעיסוק האחראי הרציני המתמסר. צריך להכיר את החיסרון הזה שבדמיון. כי הוא היה עצוב בחתונה, במקום לשמח חתן וכלה. מזל. מזל שאנחנו יכולים לומר לדמיון, ההולך קדימה, המעלה שאלות לעתיד, להגיד לא. אין לנו אלא מה שלפנינו. זאת המצווה עכשיו שלפנינו. זאת הסימה שכאן, נעשה אותה הכי טוב שרק אפשר. בכל הלב, בכל הנפש, בכל האישיות. אל תיתן לה שאלות, ספקולציות, תהיות, עתידיות, שהן לא בנויות על משהו שכלי, אל תיתן להם להפר את היכולת שלך להשתקע בהווה. זאת הזריזות. הזריזות זה להתלהב. הדמיון יכול לגרום לאנשים להפסיק את ההתלהבות שלהם. אדם מתלהב מאיזה משהו, ואתה יכול להמטיר עליו שלל דברים שאולי ואם, לצנן לו את כל החשק. להרוס את כל שמחת החתונה. זה מגוחך גם להיות שבוי בתכנונים עתידיים. זה לפעמים ממש מגוחך שאדם תופר נעליים לשבע שנים. יתפור נעליים לשבע שנים, רגע אחד, מה אתה עכשיו כבר מצא לך את התסריט של כל השבע שנים, לאיפה אני הולך להיות, ומה יהיה עוד שבע שנים, מה אני אעשה? ומה יקרה? אולי אתה כובל את עצמך לאיזה עולם שלם של ציור דמיוני על העתיד, שהוא בכלל לא מתאים לך, להחלטות שלך היום, לאישיות שלך, למה שנכון לך. אל תיתן לחלומות הלא מעובדים, לא מסודרים, לא ישרים, לא באמת שנובעים מבירור אמיתי של מי אתה, לתעתע בך, כי זה אחר כך יגרום לך משברי ציפיות ואכזבות אישיות ותחושת כישלון ואי-הבנה וכעס אפילו, למה זה לא כמו שרציתי ותכננתי? פחדו בציון חטאים, אבל גם עצת השם תקום. צריך גם ביטחון בהשם. צריך לא לתת לה אשליות, נקרא לזה תכנונים יותר מדי חזקים, לפרום אותנו. כי החיים צופנים הרבה הפתעות. אסור לנו להיות שבועים באיזה תדמית, דימוי, תוכנית מאוד מסוימת, נעליים, שנועל אותנו. אל תנעל את עצמך. אל תיתן לדמיון לנעול אותך. זה מה שצריכתי לייצר השבוע, אני מבקש סליחה. התחנה האחרונה, לפני ארמונו של המלך שלמה, קוסם. תמיד בסוף יש קוסם, נכון? במסיבת סיום יש קוסם. אבל זה לא הסוף, זה רק התחנה האחרונה לפני הבית של שלמה. ראו קוסם, קוסם, עושה קסמים, והשמדאי צוחק. וכשבניהו ישאל אותו אחר כך, למה אתה צוחק? למה צחקת? הוא יגיד, הקוסם הזה עשה קסמים לכולם. אבל הוא עמד על פיסת קרקע שמתחתיה יש אוצר, אוצר המלך. הוא עושה קסמים לכל העולם והוא לא יודע שמתחתיו יש אוצר. אז זה מצחיק.
אורות הקודש עמוד רש למד חית. א', עמוד רש למד חית. צריך גם לקרוא דברים אמיתיים, לא רק קשקושים, שפחות יהיה גם כמה גרעיני אמת בשיעור הזה. צפיית הדמיון והשכל. הדמיון ישלח את קרני זהרו למרחוק. לצייר תמיד משהו חוץ מעצמיותו של החושב. הדמיון שולח קרניים למרחוק למה שחוץ מעצמיותו. ואילו השכל סובב לנקודה העצמית שבנשמת החיים. יצייר את הנמצא בקרבה פנימה. הדמיון עוזר לצפייה הרחוקה. אבל השכל עוזר וסומך את הדמיון להסביר לו כמה גדול הרכוש העצור בקרבו פנימה. מספיק, נכון? הדמיון מוציא אותנו למרחקים, השכל מחזיר את האדם כמה גדול הרכוש העצור בקרבו פנימה. השכל מחזיר אותנו לנקודה העצמית שבנשמת החיים. הוא חוזר פעם על הביטוי הנמצא בקרבו פנימה. השכל צריך לאזן אותנו חזרה ולשאול רגע רגע אחד, זה מתאים לך? זה אתה? זה ריאלי לאישיות שלך? זה מתאים למבנה שלך, לכישרונות שלך, לאופי שלך, למי שאתה? לא פעם הדמיון גורם לאדם לשכוח מישהו. הוא מתאהב באיזה תדמית, וזה טוב קצת לחלום. אבל אם אתה מתאהב באיזה דימוי, באיזה מודל, באיזה פרופיל, באיזה עתיד, באיזה ציור חיים שהוא לא אתה בכלל. והתלהבת ממנו כי הוא מאוד מאוד פיתה אותך, אבל בכלל לא אתה, לא מתאים לך. לא מתאים לאישיות שלך, לא כישורים שלך, לא תכונות שלך, זה לא מתאים לעצמך, השכל צריך לאזן פה. ולשאול ולעסוק, לסבוב סביב הנקודה העצמית שנשמעת החיים, ולראות כמה גדול הרכוש העצור בקרבו פנימה, אל תשכח את האוצר הזה. כי הקוסם הזה עושה קסמים לכולם והוא לא יודע שהוא עומד על אוצר. זה מגוחך. פעם היה, הכרתי מישהו שבנעוריו הוא ראה סדרה טלוויזיה על עורכי דין מוצלחים. שהם תמיד שוברים את כל השופטים לחתיכות, והם תמיד, לא יודע מה, הם מנצחים, מצליחים את כל הפושעים הכי גדולים להוציא זק, משהו. הוא כל כך היה שבוי בסדרה הזאת, שהוא כבר בגיל מאוד צעיר, כבר היה לו חלום שהוא יהיה עורך דין, מצטיין וזה וזה. אבל זה היה כל כך זר לאישיות שלו. הוא אדם ביישן, ומאוד מאוד תמים. מאוד תמים, ומאוד ישר, ומאוד נעים לכולם, אף פעם לא יודע להילחם על כלום. והוא הלך ללמוד להיות עורך דין. ומהר מאוד, באמצע השנות, לקראת סוף הלימודים, מבין שזה... זה דמיון, זה דמיון ניעורים, שכל כך לא מתאים לאדם. אז זה סתם דוגמה, אבל זה קורה בכל כך הרבה גזרות שלנו בחיים. אתה יכול ללכת שבי, קסם, אחרי כל מיני קסמים, קוסמים לך, דברים שקוסמים לך בדמיון. אבל זה אתה, תראה מה האוצר שלך, מה הקדוש ברוך הוא נתן לך, מה התכונות שנתן לך, הכישורים שנתן לך. הדמיון שולח את קרני זהו למרחוק, מה שחוץ מעצמיותו של החושב, אבל השכל צריך לחזור לנקודה העצמית שנשמת החיים, לצייר את הנמצא בקרבה פנימה. הדמיון יכול לעזור לצפייה הרחוקה, אבל שוב, השכל סומך את הדמיון להסביר לו כמה גדול הרכוש העצור בקרבו פנימה. יש פה שלבים במודעות, שרק אחריהם אפשר להתחיל להתקדם אל ארמונו של המלך שלמה, וגם שם, כמעט לאטם כשהוא מגיע לארמון, לא מיד מביאים אותו לשלמה. גם בתוך ארמון המלך, גם אחרי שהצלחת להכיר קצת יותר טוב את הדמיון, ואתה חושב שאתה יכול אפילו להשתמש בו,
יש עוד איזה שלב נוסף, פנימי יותר. זה לא בדרך, אלא הארמון, זה בתוך הארמון עכשיו. איזושהי התרחשות שצריכה להתרחש בפנים. שלושה ימים זה ניתוק. תמיד שלושה זה מעבר. דרך שלושת ימים. זה מעבר מעולם אחד. צריך להיפרד ממשהו. הדמיון צריך להיפרד מאיזה מציאות שהוא הייתה ולהיכנס לעולם אחר. והוא כבר מחכה, השמדי הזה, נו, מתי אני בא למלך? ואומרים לו, רגע, לאט לאט. אתה לא מיד מגיע למלך. אז בעזרת השם אני לא יודע אם נצליח, אבל ננסה אולי בעתיד, בלי נדר, לנסות לבאר את מה שמתחולל בתוך ארמונו של המלך. ובסופו של דבר אנחנו צריכים להיזכר שאנחנו בכלל מחפשים את עולת השמיר, זה בעצם המשימה שבה אנחנו עסוקים כל הזמן. כל זה זה רק עיקופים להגיע לתולת השמיר, לתולת הזאת שמצד אחד היא רכה ועדינה, תולת, מצד שני היא חזקה. מצד אחד העולם הוא מאוד, עולם הרוח עם כל העומק והרוחב והמופשטות הרוחנית, איך הוא מצליח ליצור כלים ברורים, שמצליחים לעצב פה תבניות בחיים שלנו כדי לבנות את בית המקדש בנפשו של האדם, כדי לחרות על האבנים את שמות בני ישראל. אנחנו מבקשים סליחה קודם כל מהגמרא בגיטין, אבל גם מכם, אני לא יודע, זה מה שבעוונות מה שאנחנו מצליחים לייצר. אז בשורות טובות, עשו חיל.